אוקיי חבר'ה, מה קורה פה? יש פה את ליבי שאוכלת פרנץ'. יש פה את יאב שאוכל פרנץ'. יש פה את רוני שאוכלת פרנץ'. טוסט. ויש פה את איתמר שהוא כמו פרנץ' טוסט בעצמו. אתם יודעים איפה מימי? איפה סבתא מימי? איפה היא? איפה סבתא מימי? Where did she go? בבית שלה. בבית שלה? לא. בבית של? Where did we see her? Who was next to her when we talked to her on the computer? היא נסעה באבי לראות את פאפ, פפסי, סוזי, מאי, רון וג'ו, ג'ו. ורוני, מה יש לך להגיד? הרבה. אהבו אותה מאוד. איזה כיף זה פרנץ' טוסט.